רוצים גנבים! ידעתי שהספרי הזה לשיער יהיה שימושי יום אחד. מי שם למטה? יש לי ספרי לשיער, ואני לא אעשה את להשתמש בו! העיניים שלי! יום חברות שמח! יום חברות שמח, סקווידוויד! בוב ספוג, מה השעה עכשיו? דקה אחרי חצות, ביום שבו נפגשנו לראשונה. הכל כאן בספר הזיכרונות שלי עם סקווידוויד. מה? הנה אנחנו במחנה. הנה היום שבו עברתי לגור לידך. והנה היום שזכיתי בתואר עובד החודש במקומך שוב. הנה תמונה שצילמתי לפני כמה דקות. תראה אותך, ישן כמו מלאך. בסדר, זהו זה! עוד מכאן! אוקיי, להתראות, חבר. חבר, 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 יום החברות. יום חברות שמח! זוכר את הפעם הראשונה שהבלתי אותך וקפצת לתוך הפח הזה? לך מכאן, לך מכאן! סקווידוויד קלאסי. זיכרונות. עוד כאן? אולי פה? הוא לא פה. סקווידוויד! זוכר את הפעם ההיא שהקדשתי לך שיר במיוחד? אז אתה כן זוכר. תעזוב אותי! זוכר את הפעם שקניתי לך את הגלגליות האלה? לא. זה בגלל שאנחנו יוצרים זיכרון חדש היום. לא. יום חברות שמח! בוב ספוג. בוב ספוג. בוב ספוג. בוב ספוג. בדוק שניק.